גבירותיי ורבותיי, אייל אלטאוויל. אני אייל אלטאוויל, בן 36. אני כבר כמעט 3 שנים נקי. הקרחת זה סתם גנים של אבא שלי, זה לא קשור למחלה. לפני המחלה אני הופעתי הרבה שנים כסטנדאפיסט, המון שנים. ולא משנה, כמה שלא ניסיתי, וניסיתי, כן? בחיים לא הצלחתי להגיע לכזה מעמד, כאילו. זה חלומו של כל סטנדאפיסט מה שקורה פה, כן? מה שלקח לאדיר מילר 20 שנה של עבודה קשה, אני עושה פה בזכות שנה של הידרדרות. הגוף שלי מפוצץ קרינה, מפוצץ, עד היום דרך אגב, עד היום. אני רוצה שתבינו כמה רק, שמישהו יביא לי פלאפון, למישהו יש פלאפון? תביא רגע. כמה בטריה יש לך, רבע? כן. מלא, בבקשה. לצחוק על המחלה, בזמן המחלה, זה אחד הדברים הכי מהותיים שעזרו לי בסופו של דבר להרוג את הסרטן מצחוק, ואני חייב לציין שזה ממש לא היה קל, בהתחלה לא היה לי יותר מדי סיבות לאופטימיות. המחלה שלי התחילה עם גידול של 20 סנטימטר בבטן. 20 סנטימטר, כאילו, זה מטורף. ועוד אני, שכל החיים שלי חלמתי שיהיה לי 20 סנטימטר, בסוף קיבלתי אותם בבטן, כן? גידול של 20 סנטימטר אתה לא מגלה. אני הראשון בהיסטוריה שהגידול הלך לרופא ואמר לו, שמה, מצאו לי אלטאוויל, איך אני נפטר מהחרה הזה? לאף אחד אין ציפיות ממך. לא שתתחתן, לא שתצליח, לא שתביא ילדים, רק שתשרוד. עושים בשבילך הכל, אתם לא מאמינים. עובדים בשבילך, מה זה עובדים? משרתים אותך. אני אומר, תקשיב, היה שלב במחלה, באמא שלי לא היה נעים לי למות. אמרתי, בוא נה, כל כך הרבה אנשים מושקעים בזה, ממש חוסר אחריות להתפגר עכשיו. אני אישית באמת רוצה להגיד תודה רבה לכם שנתתם לי פה 8 דקות, שזה הרבה יותר מה שהרופאים נתנו לי. תודה רבה, חברים, לילה טוב.